טוב, אני שוב אומר שלום עליכם אחי ורעי היקרים. אנחנו התחלנו סדרה של חמש פרשות, שזה מיוחד במינו בתורה, שנושא אחד מקבל חמש פרשות. בדרך כלל התורה קמצנית. יוד פה, יוד שם, פסיק, נקודה. פה יש לנו את תרומת תצווה, שזה על המשכן, יש כתיסה, זה ממשיך עם עגל הזהב, וויקל פקודי עוד פעם המשכן. אז באמת שנדע למה באמת ויקל פקודי, מי שיודע רשי למשל, ויקל פקודי אין כמעט רשי. למה אין כמעט רשי? כי הכל הסביר בתרומת תצווה, אותו הדבר. הכל מספרים. כן, אז הוא לא אומר, רשי הוא אמר, ואני לא באתי אליי לשם פשוטו של מקרא, הוא קצר ולעניין, הוא פשטן. אז באמת, אבל אני רוצה לראות את העניין הזה של כל העניין של המשכן, שאומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. האם היום שאין לי בית, שאין בית המקדש, האם יש לנו חובה לבנות בית? זה השאלה. אתם יודעים שאנשים בירושלים כבר מתכוננים לבניית הבית. הרב, המכון מוכן, הרב ישראל שם הכל. יפה, בדיוק עליו חשבתי. כן? הוא ממש ממש מתכונן, הוא מומחה מספר אחד. כן? אז אני אומר, אני בעמוד 3. על כך מתרץ הכתוב, ושכנתי בתוכם. אם תזכו, אשכין את שכינתי בין כל איש ואישה בישראל. מה זה, מה אומר? זה המשכן הוא לא חייב להיות פיזי. המשכן הוא וירטואלי. עכשיו באמת, כשאיש ואישה מתחתנים, מה הם בונים? בית. מה, תגיד לי עוד במקום בית מה? שכינה. בית שכינה, בית מקדש. כן? כל העניין של נישואים של בין איש ואישה. ואם אתה לא נשוי, אתה יכול לבנות? אין? יש. בלבבי? בלבבי. משכן אבנה. לכן מה אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי איפה? בתוכם ולא בא? בתוכו. אם היה באמת מתכוון רק לבית המקדש, למשכן, היה אומר בתוכו. אבל אומר בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. תסתכל בשורה, מה זה אומר על שך הקדוש, בשורה 9, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ולכאורה היה צריך לומר בלשון רבים, שלא היה צריך לשון, שהרי מוטב ושכנתי בתוכו, בלשון יחיד, ולא בתוכם. אז למה הוא אומר? ופירש שרצה הקדוש ברוך הוא ללמדנו, שתכלית בית המקדש הוא שישרי הקדוש ברוך הוא שכינתו, איפה? בתוך כל אחד ואחד מעם ישראל. זה הכוונה. אז התכלית באמת, זה שכל אחד יבנה לו את המשכן שלו, את בית המקדש שלו. זה על שך הקדוש מדבר. הוא אומר, יש ברמז גם במשכן, שזה על חיי כמו נישואים, מנהג ישראל לקדש בטבעת. האם במשכן יש לנו את הטבעות? אז תראו בשורה 19, ויחדיו יהיו תמים על ראשו אל הטבעת האחת. זאת אומרת, יש טבעת שגם במקדש וגם באמת בחתונה, החתן נותן לה ואומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. רק שתדעו, יש שם 9 מילים, לא פחות ולא יותר. כמו המחצית השקל, לא מוסיף ולא גורע, כי 9 זה אמת. למה כל הכפולות של 9 מסתיימות ב9? למה אני מתכוון? 9 כפול 2 כמה זה? 18, 1 ו8, 9. 9 כפול 4 כמה זה? 36, 3 ו6 מה זה? 9. 9 כפול 9 מה זה? 81, 81, 9. אז יש פה את התשע, זה האמת. עכשיו, על המילה לי, תשימו לב, יש כלל גדול למילה לי. אני חוזר לעמוד 2, את עמוד 2, ועשו לי מקדש בקטע 4, בכל מקום, שורה 5, בכל מקום שנאמר לי, אינו זז לעולם. לא בעולם הזה, ולא בעולם הבא. שהחתן אומר, הכלה הרי מקודשת לי, הוא לא מתכוון לגרש אותה. הוא מתכוון לחיות איתה כל החיים. אבל עכשיו מה תשאלו? איך אתה אומר לעולם? הרי בית המקדש נחרב פעמיים. אז מה התשובה לזה? ההפך, התשובה מה שאמרנו, שזה לא חייב להיות בית מקדש בירושלים, זה כל בלב. כל אחד בלב. זאת אומרת, בית המקדש, אפילו לבית הכנסת, מה המילה נרדפת לבית כנסת? לא, לא אומרים משכן, אומרים מקדש מעט. נכון? זאת אומרת, מקדש זה מיניאטורי, זה מיקרו של בית המקדש. גם הבית שלך יכול להיות בית מקדש. מה אתה צריך לעשות בבית? לשמור על טהרה.
לשמור על זה, כשאתה עושה ארוחה, תגיד דבר תורה, תגיד ברכת המזון, לא לדבר לשון הרע בבית. הבית נהפך ממש מקדש מעט. כן? אז ברור שכמובן בית הכנסת, איוב ושמה לא אוכלים ולא שותים, אז הוא יותר מהבית, אבל בבית גם כן אתה יכול לעשות בית מקדש. אז העניין, זה העניין של הטבעת. בוא נמשיך הלאה. אני עכשיו בעמוד 4. איך אני רואה, יש באמת, אנחנו שרואים חתן וכלה, מה מאחלים להם? בניין עד עד. בניין עד עד זה אחד משבע ברכות, אבל מה, מה אתה באמת, מה אתה מאחל להם? אז מה אתה מאחל להם? חתן וכלה, מה? זרע של בר קיימא. מה? זרע. אתה לא אומר מזל טוב, לא כלום. אתה אומר מזל טוב, כל טוב. אבל אתם יודעים, שתבנו בית, תזכו לבנות בית נאמן בישראל, נכון? אבל, זהו, מי אמר? שהזיווג יעלה יפה. חכמים היו מאחלים לחתן וכלה שהזיווג יעלה יפה. למה התעקשו על המילים האלה? תגידו לי, כמה זה יפה בגימטריה? זה 95. נכון, 95. כמה מצוות יש לנו בתורה? כמה מצוות יש בתורה? 613, נכון? מספר 95 מהו? ועשו לי מקדש. אז שאתה אומר לחתן והכלה שהזיווג יעלה יפה, מה אתה מאחל להם? שהבית שלכם תזכו להכניס את הקדוש ברוך הוא בפנים. ואז השכינה תשרה, איש ואישה ושכינה על גבי. בדיוק שכינה, שיש שכינה, לא שכנה, שכינה. לא להתבלבל, יש לי מתבלבלים. אז אומר שיש שכינה בתוך הבית, אז הם, אבל... יהודי שורה ביניהם. עכשיו, אז אם אתה באמת מכניס, איך אני מכניס את הקדוש ברוך הוא לבית שלי? למי הוא? הוא נכנס לכל בית? מה? מי שפנה לו מקום. יפה! תפנה לו מקום! תפנה לו מקום, הבית שלך לא רק עם שכינה, שמחה, שכינה זה שמחה. תדעו לכם, מי שלא שמח, השכינה לא יכולה לשרות עליו. אצל מי זה ראינו? יעקב אבינו. יעקב אבינו היה 22 שנה בעצם, ולא זו, בייר את העגלות, דתיחי רוח יעקב, חזרה לו השכינה. אתה בעצם לא, זאת אומרת, שכינה ושמחה, זה, אותו, זה ממש היינו אח. אין דם שהוא עם שכינה והוא לא שמח. אין מצב כזה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אני אומרים, מי שנכנס, אדר, מה? עכשיו תשמעו את הוורט היפה. מה, איזה אות למדנו ססון שהיא אות שמייצגת את הקדוש ברוך הוא? יוד. מה, אתה עוד עם הגננת? אמרת לכם שיוד זה, זה ביוד קי וו קי, אז הגננת אמרה יוד. יוד זה חלק מהשם, אבל זה לא אות שמייצגת את השם. כל אות מייצגת משהו. אגב, יוד מייצג את העולם הבא. והי את העולם הזה. אז איזה אות בכל זאת? א', למה? למה? אלופו של עולם. כי עכשיו, כשאתה כותב א', אם אתה סופר, איך אתה כותב א'? עם יוד. יוד? יוד וו. כמה זה יוד, יוד וו? כמה זה יוד, יוד וו? 26. זה יוד קי וו קי. תיקחו את זה בחשבון. כשאומרים אליפות העולם בכדורגל, בכדורסל, בחרטה, זה חרטה ברטה. זה בלוף. יש אלוף אחד בעולם. מי הוא? הקדוש ברוך הוא. זה אלופו, א' במילה אלוף. אגב, שאתה לוקח כלב, ואתה רוצה שיהיה ממושמע, מה אתה עושה לו? מאלף אותו. מאיפה זה בא? אתה מכניס בו אלוקות. אתה ממש מכניס. כשאתה אומר לכלב שתוק, הוא שותק. שהוא לשבת, זה שבת. זה אלוקות. שתדעו שהאלוקות היא לא רק בבני אדם. האלוקות היא גם בכוס הזה. אתם רואים את הבדומם הזה? יש אלוקות. בשולחן הזה יש אלוקות. אז אומר, הבנת מה זה א', תיקחו את זה בחשבון. עכשיו, איך אומרים לגור בגמרא? לגור. לדור. אז מה זה דר? גר, נכון? עכשיו, שימו יפה. מי שנכנס... אדר. לא אדר, א', לדור, בתוכי. אם הכנסתי את הא' לגור בתוכי, מה המשך? שמחה. שמחה. אז הכנסתי את השם, אם נכנס א' לדור איתי... אז אמר ססון יפה, למי הוא נכנס? מי שנותן לו מקום. הייתה מורה חילונית ששאלו, מעניין, התשובה הזאת כל כך יפה, ואני מצטט אותה כל הזמן. שאלו אותם, לאיפה היה השם בשמחת תורה?
בשביעי לאוקטובר, איפה הוא היה? היא ענתה להם, הקדוש ברוך הוא לא הולך איפה שלא רוצים אותו. איזה תשובה עצומה, עם עוצמה. הקדוש ברוך הוא לא הולך, מי שלא נותן לו מקום, לא נותן לו מקום. עכשיו מי לא נותן? בעל גאווה. אדם בעל גאווה, הוא נופח כמו בלון. אז הוא אומר, אין לי, אתה מלא אוויר. אין אני והוא יכולים לדור בי יפה. הוא אומר, באיזה לא. אבל אדם ענב, צנוע, יש לו המון מקום. המון מקום להכניס את הקדוש ברוך הוא. כולנו הרגשנו פה ושם לפעמים את האלוקות. בפרט שאנחנו עושים מצווה גדולה. אם זה הלוויית המת, שאם עשית בשבעה, עשית זה מצווה למשפחה, הלכת להורים שחולים, היום אתה יכול לעשות, נתת צדקה לעני, שהצלת אותו ממוות. אתה יכול להאמין שאתה לוקח מישהו, קנית לו מנה פלאפל. שמעו מקרה שקרה לי השבוע בשעריים, ברחובות. ראיתי זקנה תימניה שם, בפלאפל שם. חשבתי שהיא ענייה, שאין לה, היא מחפשת צדקה. אני אומר לה, סבתא, את רוצה פלאפל, זהו, תקני, תקני, אני אשלם. לא! לא, לא, בשום, בסוף, הבעל הדוכן אומר לי, בפלאפל, אפילו כוס קפה היא לא רוצה חינם. זה, אני טעיתי, חשבתי, היא נראתה לי כמו איזה מקבץ נדבות. אבל יש כאלה, שימו לב שהם ביד חנויות מחכות, מחכים לצדקה. אין מצווה יותר גדולה מזאת. מאיפה לומדים את זה בגמרא? אשתו של רבי חניה, שבאו להתפלל. באו להתפלל, ובסוף באו גם לגשם. והגשם איפה בא? מהצד של האישה. למה? היא נותנת אוכל. יפה, היא נותנת אוכל. לא כסף לקנות אוכל, אוכל. האישה, אז תראו, זה מצווה גדולה. אז נכון שאתה עושה משהו, אני שאלתי פעם תלמיד שלי, איך אתה מרגיש שאתה עושה את המצווה הזאת של צדקה, אתה מציל ממשהו? הוא אומר לי, איך אומרים טוב באנגלית? Good. אתה יודע, אמרתי לו, איפה הגוד הזה? איפה? הוא באוזן, בעין, במצח? איפה? בלב. בלב, כאן? לא, הוא חושב, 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 אומר, לא יודע, אני מרגיש כל הגוף. זה מכף רגל, זה בנשמה. זה בנשמה, זה לא עולה, בנשמה. אז אמרתי לו, באנגלית, איך אומרים אלוקים באנגלית? God. אז הוא אומר, תשמע, באנגלית זה יוצא תפה, this good is God. הטוב הזה שאתה מרגיש, זה האלוקות. הוצאת את האלוקות מן הכוח אל הפועל. תמיד השם נמצא במישהו, אבל כשאתה עושה מצווה, אתה מוציא אותו מן הכוח אל הפועל. ואיך אתה מרגיש? שמח, מאושר. אז זה בזהו. עכשיו, הבריח התיכון, הוא היה בתוך הקרשים, מבריח מן הקצה אל הקצה. כן? מה המשמעות? זאת אומרת, אתם יודעים שבמשכן, שהיו מכניסים ציר, היה אדני המשכן, כדי שזה יציב, אבל לא יציב מספיק. אז היו מכניסים, היה חור, חלול. בתוך כל הלוחות, כל הקרשים, היו מכניסים צינור. כן? מהתחלה, מן הקצה, עד הקצה. לזה קוראים בריח תיכון. והבריח התיכון הזה, הוא הציר שהחזיק את המשכן. היום מתבטאים בזה גם באנשים. למשל, אם בבית שלכם יש מנהיג, לפעמים זה אבא, לפעמים זה אחד הילדים, נכון? או אבא או אמא. או אבא או אמא או אחד הילדים. לא משנה. אז אותו אחד הוא הבריח התיכון של המשפחה. זה יעקב אבינו. אה, יפה. זה יעקב אבינו. עכשיו, אתה יודע ממה הוא עשה את הבריח התיכון? משה רבנו. מאיפה הוא לקח את הבריח התיכון? זה לא יעקב. זה משה, מאיפה הוא לקח? אצל בשמו, נו, יתרו. לא, מיעקב יכין את הבריח. מאיפה אבל יש לו את הבריח התיכון? מאיפה משה לקח? רבותיי, שכחתם שיעקב ברח מעשיו. מי לקח לו את כל הכסף? הבן של עשיו. אליפז. מה השאיר לו? את המקל. זה המקל. זה הבריח התיכון. אבל, כן, זה הבריח התיכון. שהוא אומר, זה כן, ממקלו של יעקב, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. המקל הזה היה אצל אדם הראשון. והוא עבר מדור לדור, והוא יגיע עד המשיח. משה רבנו, מה היה לו ביד כל הזמן? לא מקל, מטה. אתה צריך לשאול, מה אתה צריך לשאול? למה אצל יעקב זה מקל ואצל משה זה מטה? אבל תכף נראה בשיעור. אבל באמת זה אותו מקל. גם אצל יהודה, שהוא היה אצל תמר, היה לו את המטה. כולם, דוד המלך איך הרג את גוליאת? עם המקל, הוא בא מקלע, אבל היה לו מקל. הוא אומר, מה אתה, הכלב אנוכי אשר אתה בא להילחם איתי במקלות?
יהיה לו מקל. המקל הזה, תדעו לכם, זה הבריח התיכון. אז הבריח התיכון זה לא רק משהו פיזי, זה גם משהו וירטואלי. אם יש רב בקהילה, והוא משפיע מאוד מאוד על הקהילה, לטובה אני מדבר, משפיע מאוד מאוד מאוד, אז מה הרב הזה? הוא הבריח התיכון של הקהילה. עכשיו, אתה יודע מי אמר את זה על הרב דרוקמן? היה רב לאו שהספית הרב דרוקמן, שנפטר, הוא אמר, הרב דרוקמן הוא הבריח התיכון של הציונות הדתית. כן? זה ממש משפט שאני לא אשכח אותו בחיים. כל כך קלע בול. כן? זה הבריח התיכון. אז עכשיו אחרי שהבנו מה זה הבריח התיכון. זה נכן הרב דריה שעבירו לו את הבריח התיכון לרב דרוקמן. מה? ולפני הרב נריה? הרב קוק. ולפני הרב קוק? הנציב מוולוז'ין. וכן הלאה עד ממשה רבנו בהר סיני. לכן כל המביא דבר בשם אומרו? מביא גאולה לעולם. מה זה גאולה? אם אני אומר בשם רבי וזה בשם רבי וזה בשם רבי, לאן אני אגיע? אגיע להר סיני. אז אומר, הנה, בוא נראה את ה... את העניין, אני עכשיו, אז כמה, מה נשאר לו? רק המקל, נכון? אם אליפס, תסתכלו בעמוד 7 למטה, איך יעקב הרגיש, אתם יודעים מה זה מיליונר, מיליונר, שמה, שמה, הוא אומר, הוא שומע אותי חיים, 7 למטה, רשי, כן? הוא, עכשיו אליעזר שבא לה, להשדך את רבקה, מה הוא הביא? מה היה לקח איתו? כמה? אני שואל אתכם. מה הוא הביא איתו? אליעזר. הרבה דברים. עם מה? 10 גמלים מגמלי אדוניו, כולם טעונים. ומה יעקב הביא? כלום. אז איך יעקב מרגיש? לא נעים. אוי אוי אוי, הוא אומר מה זה? עכשיו, אתם יודעים, רק שנייה, לפני שאתה ממשיך. אתם יודעים למה אדם, כשהיה לו תאיך, אתה הולך עם 5 מיליון דולר בכיס, בא שודד, שודד אותך, לוקח לך הכל, אני חשוב כמת. איך אתה, לאיזה נקודה אתה מגיע? ייאוש. אתה מתייאש. אבל יעקב פתאום מרגיש שהשם בוחן אותו. האם הוא התייאש או לא התייאש? מה ההפך של ייאוש? ההפך של ייאוש. שכחתם את העברית שלכם. הצלחה זה כישלון. שמחה זה עצב. מה, אדם שהוא לא מתייאש, מה הוא? מלא תקווה. תקווה. התקווה, התקווה זה ההפך של ייאוש. מה רצית להגיד? אני עכשיו בעמוד 8. עכשיו, אם הוא באמת, אם יעקב אבינו, באמת לא נשאר לו כלום, יש לנו פסוק, וישכם יעקב בבוקר, מי זוכר את ההמשך? וישכם יעקב בבוקר. כן. ויקלת האבן. כן. ואת האבן, מה הוא שם על האבן? ויצק על השם. ויצק על השם. תגיד לי. היה לו שמן. איפה יש לו שמן? אמרנו שאין לו כלום. מאיפה יש לו שמן? זה השאלה. מי שעונה מקבל קפה מססון. מאיפה היה יין בשביל בנות לוט? איך? מאיפה היה לבנות לוט? הוא לקח איתו. לקח אפילו נוח לעזור, כתב לקח זמורות בידו. תראה את רשי. אומרים שלא לקח אלא... מה? התהווה להם נס. נס. אבל כתוב התש כתב יהם. עם מה? עם קוקה קולה? אתה אומר שהיין בא בנס. נכון. כן, בסדר, הבנתי. אז גם פה, אצל יעקב אבינו, השמן... נס. אלא אם הרב יגיד משהו אחר. תכף תשמע את המשהו האחר. אני בעמוד 9, קטע 12. הוא בוכה, בוכה, יעקב, שיר למעלות, אשא עיניי אל מה? ההרים. אז מה אומר הפרשן? אשא עיניי אל ההורים, לא הרים, הורים. ההורים שלי נתנו לי המון כסף. נשארתי בלי כלום. מה העבד? מי זה? מה השם של העבד? מה השם של העבד? אליעזר. אז הוא אומר, מלבנה ולעמדני, למדי לעשות שם ההורים.
מאין יבוא עזרי? מי זה עזרי? אליעזר. בשעה שהלך להביא את רבקה, העבד אמר, בא עם 10 גמלים, ואני, מה, כמה יש לי? לא נזם אחד. כלום. ולא צמיד אחד. פתאום הגיע לאיזה נקודה? ייאוש. יו, פתאום נדלק לו, נפל לו הסימון, איך השם בחן את יצחק? בעקדה. איך הוא בחן את אברהם? באור כסדים. עכשיו ביעקב, פתאום אומר, וואה, השם בוחן אותי. מה, אני מאבד תקווה? תשארו ב-11, אומר, מענה מובה צברה מן בריה? מה, אני מאבד אמונה, ביטחון בשם? מענה מובה צברה מזנה? אז הוא ממשיך ואומר, לטענה מובה צברה מן בריה. אני לא מאבד ביטחון בשם. תזכרו את המילים, ענה מובה צברה מן בריה. זאת אומרת, אני לא מאבד תקווה, שום תקווה ואמונה בקדוש ברוך הוא בבורא. כן? אבל אני רוצה שתגידו לי, איך הוא יצא מייאוש לתקווה? יש נקודה שאתה מתייאש והיא יכולה לרומם אותך, להוציא אותך מייאוש לתקווה. תכף נראה איך. הנה לינום, השם ישמורך מכל רע. רע. מה זה רע? עכשיו תשמעו. ססון טייטי, יעקב בורח ממי? לאן הוא הולך? לחלה. למי? תגיד, מן הפחל? אל הפחל. זה אמבוש. אז מה צריך? מה עכשיו הוא צריך? הגנה. השם ישמורך, תראה מה הוא אומר. ישמורך מקורה, אתה יודע מזה רע? מעשיו ולבן. ישמור את נפשך? גם המלאך רוצה להרוג אותך? הרי סם בא להרוג אותו. הוא אומר, מלאך המוות השם ישמור צאתך ובואך. מה הפסוק הראשון של ויצא? יעקב מבאר שבע. מה הפסוק הראשון, תגיד לי את זה? ויצא יעקב. מאיפה הוא יצא? מהמלכודת. יצא עכשיו, אני רוצה להגיד ממה. ממה, איך הוא הגיע למצב שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא. אני הופך את... אגב, מי זה, עם מי נלחם יעקב? עם מי הוא נלחם? מי זה המלאך? מי הוא? מה שמו? מה השם שלו? יש לו שם? לא, סטרה אחרה זה כללית. סמך מם. מה השם שלו המלא? סמאל. שנדע את השם המלא, סמאל. למה זה חשוב לפורים? כי המן, כן, אנחנו אומרים סמך מם. כשאתה לא עומד ומצא, אבל שתדע שהשם המלא זה סמך מם א' למד. אבל באמת המן, מאיפה הוא? הוא עמלק, ומאיפה הוא עמלק? מעשיו. הוא גם כן, תכף תראו את הקשר בין פורים לזה. אז הוא אומר, לטענה מובד סברה. תגיד לי, סברה, מה אות הראשונה? סמך. מה אות הראשונה של מובד? מם. אנה, א', לת מה? למד. מה זה סמך מם א' למד? אז מי מנסה לייאש אותו? סמך מם. זה יעשר אורו. הוא סמך מם מנסה להפיל אותו, תתייאש, אין לך שום תקווה. זהו, הלך לך, תמות. כל מיני גנונים. כשהבין את זה יעקב, יעקב באמת התעורר ואמר, אני לא מאבד תקווה. כן? אני רוצה פה להגיד לעניין הזה של, שכל העניין של סמך מם, של עשיו, עמלק והמן, זה מה? להשכיח מאיתנו את התורה. למה? אם אני מצליח לזכור את התורה שלמדתי, כן? אתה יודע למי אין קיום? לסמך מם. אז הסמך מם, בשביל עצמו, כדי שהוא יהיה לו קיום, מה הוא צריך? שאני ואתה נשכח את התורה. אתם יודעים, הוא הצליח על יעקב? לא. לא, אז מה הוא עשה לו? הכניס לו חפתה, איפה? בעקב. לא בעקב, כבר למדנו את זה, לא בעקב. בירך. מה, עכשיו, באיזה גיד? גיד הנשה. גיד הנשה, מה זה גיד הנשה? מה זה נשה? נשיו, מה זה נשיו? שיחה. הירך זה יוצא ירך יעקב, זה אנחנו. אמר, אם יעקב נצח אותי, לפחות שהילדים שלו לא ינצחו אותי. אתם מבינים מה הוא היה? הכל עניין של שיחה. להביא את זה שעניין של שיחה. אז יעקב באמת לא מאבד שום תקווה. אבל למה הוא לא מאבד? אתם יודעים מה צריך אדם לעשות? אם בא לך מנובל זה, סמך מם, מושכהו לאן? מה אתה עושה? משחק ששבש? עכשיו תגידו לי, המקל הזה של יעקב, הבריח התיכון, אתם יודעים מה היה בו? היה חלול.
היה לו בית קיבולת. מה הוא הכניס בבית קיבולת? שמן. למה הוא עשה שמן? ללמוד תורה בלילה. היה מדליק, לומד תורה בלילה. כשהוא למד תורה בלילה, את מי הוא ניצח? את סמך מהם. הבנתם את הפטנט, יעקב, תראו מה הוא חושב. הוא בא משם ועבר. הוא אומר, אין לילה שהוא לא למד תורה. עכשיו הבנו מאיפה יש לו שמן, לאבן. היה לו שמן איתו, לקח איתו במקל. הבנתם? זה גם נס, אבל זה נס קיומי. הוא השתדל, אמר, אני לא אשמח שהשם ייתן לי שמן. הוא לקח שמן ועשה את המקל והכניס, אליפז לא ידע שהמקל הזה בעל ערך. אם הוא היה שוב מוכר אותו היום, תאר לך שמביאים את המקל של יעקב היום. אני אומר לכם, 100 מיליון דולר היו קונים אותו. מיליארדים. המעניין הוא שהוא, אתם זוכרים שלבן אמר, שלא היה כתמול של שום, והוא אמר, רבנים אמרו לו, הוא עשיר על חשבוננו. אז מה אמר לו? בוא נעשה הסכם. איך הוא עשה הסכם? הוא אמר, מה שעקודים, נקודים ותלויים, כן, זה לכי, זה לך, אני מתחיל מאפס. מה בסוף, באו מה הכבשים, באו כולם ליעקב. איך הוא עשה את זה? במקל. עם המקל. אתה מבין, המקל הזה... בבריכות. בדיוק. המקל הזה, תדעו לכם, זה סימבולי, זה סמל. זה לא מקל שמצאת ברחוב. לא, לא. איזה קטע, תשמעו טוב, איזה קטע ב-18, אנחנו אומרים לשם, תקווה. תודה לך, השם, תודה. אנחנו כולנו עם תקווה אליך, לא מעמדים את התקווה. באיזה קטע ב-18, שאתה אומר תודה, השם? מודים. איך אתה מסיים מודים? תגיד לי שלוש מילים אחרונות. אמרת שתיים. תגיד מה לפני קיווינו? מעולם. מעולם. מה עוד הראשונה של מעולם? מם. קיווינו? קוף. לך? למד. מעולם קיווינו לך, זה המקל. המקל של התקווה, שאנחנו לא מאבדים שום תקווה. זה באמת, באמת. בן יהוידע, הוא נותן לנו גם כן פה, הוא אומר למה באמת, אמרתי לכם, יש סגולה גדולה ללמוד גמרא ולסיים אותה באדר. אני עושה בעזרת השם שבוע הבא במקולל שלנו, סיום מסכת. שאלתי ראש הכל, אמרתי, תעשה את זה באדר. למה באדר? כי מגילת אסתר היא חותמת של תורה שבכתב. שימו לב, שאמרו קיימו וקיבלו, הרי מה היה? היה כפייה, נכון? בהר סיני. נכון? אז מתי מה הגמרא אומרת? הדור וקיבלוה בימי אחשוורוש. רגע, למה הדור וקיבלוה? קיבלנו כבר בהר סיני. כפייה. מה? בכפייה. כפייה. אז רגע, תגיד, באיפה כתוב נעשה ונשמע? שמה. אז נעשה ונשמע, זה כפייה? לא, זה על תורה שבכתב. יפה מאוד. יפה מאוד, מורי. הוא אומר, מה שקיבלנו בנעשה ונשמע, זה תורה שבכתב. אם אתם זוכרים, למדנו את זה פרשת תצווה. כן? אתם זוכרים כמה, אינו דומה אדם ששונה 101 פעם ל-100 פעם. כן? שמן זית זך, השמן מתחיל פרשת תצווה. כמה פסוקים יש בתצווה? 101 פסוקים. כנגד מיכאל. מיכאל הוא, וסם, סמך מם, כמה זה? 100. אז הוא אומר, אינו דומה אדם ששונה 101 ולא 100. כי 100 זה סמך מם, הוא השכחה. הוא רוצה שנשכח מכל העסק. אבל באמת, באמת, אנחנו צריכים לזכור. אז מה עושים? כשאומרים, אני למדתי לדרום באיזה נעוד סבר, של קוראים לו שמואל. כן. תיקח את משה, גם משה הוא בתוכו, גם תצווה וגם 101 פסוקים בתוך משה. בתוך משה. במילואו. תקרא את המם במילואו, שין במילואו, נון במילואו, תמצא משה וגם תצווה. יפה. שהוא גם הוא רשום בפרשת תצווה. יפה מאוד. עכשיו, אז עכשיו אנחנו יודעים שבאמת באמת, תשימו לב, מתי מצווה ללמוד תורה? ביום או בלילה? ביום או בלילה. מתי יותר? ביום.
בלילה. כל במסכת חגיגה בדף י"ב, כל הלומד תורה בלילה, הקדוש ברוך הוא מושך לו חוט של חסד ביום. ביום. עכשיו, מה יעקב, מי עכשיו אחריו? עשיו ולבן וסמך מהם, כולם אחריו. אז הוא למד בלילה. אז הוא למד בלילה. אז מה שנתן לו? חוט של חסד. ביום. אז באמת, אתם יודעים מה? אומר הבן יהוידע, שיגן עלינו, זה הבן איש חי. הבן יהוידע אומר, אתם יודעים מה זה חוט של חסד בגימטריה? חוט של חסד בגימטריה זה כף היי תף. כף היי תף, כף, כן? תף זה 425, כף היי תף. אתם יודעים כמה שמות יש לקדוש ברוך הוא? 72 שמות. נכנים באיזה פסוקים? יש שלושה פסוקים פרשת בשלח, כל פסוק עם 72 מילים. אין עוד כזה. ואם חלקים אותם ל-3-3, תמצא 72 שמות. עכשיו אתם זוכרים איך משה הרג את המצרי? לפי. אה? שם המבורר. שם, איזה שם? אחד מ-72 שמות. אתה יודע איזה? יודקי וקי. לא, יודקי וקי, אגב, זה לא אחד מ-72. תף כף היי, תקה. תקה. תף כף היי, שזה לא לפי הסדר הזה, אני רק אומר לך, תקה. הלהורגני, אתה אומר, כן, כאשר, מה משה אמר לו? ויאמר לרשע, למה? תקה. אתה רוצה שאני אחסל אותך כמו שעשיתי אתמול? אבל לא תקה, הוא הרג אותו בשם המפורש. אז הוא אומר לו, מה אתה, הלהורגני, אתה אומר? אתה גם אותי רוצה להרוג בשם המפורש? זאת אומרת, משה גם השתמש בשם המפורש. וחוט של חסד, חוט של חסד, שימו לב, גימטריה בן יהוידע אומר, זה תקה. למה אני צריך תקה? אם אתה עכשיו ביום בא, מי בא עליו ביום? יסר הרע. עכשיו, אם יצר הרע בא אליך ביום, מה אתה צריך לתת לו? מכה. אם בא עשיו, תן לו מכה. אם בא עמלק, תן לו מכה. אז השם הזה תף קפה הוא חזק, זה גימטריה חוט של חסד. אז כשאדם לומד תורה בלילה, רבותיי, הוא מוגן ביום. אין לנו, כולנו יש יצר הרע. יסם החמם יודע איך להופיע בכל דקה, בכל שנייה. אתם יודעים כמה שעות ביום הוא עובד? מי? יסר אורו. הוא לא רוצה לפנסיה. הוא לא רוצה. 24-7. אתם יודעים שחפץ חיים, פעם היה קם לעושה תיקון חצות. היה קם ב-3, 2:30 שלו, כמו התימנים שלנו, כמו אבא שלי. אז הוא אומר לו, אז היצר הרע אומר לו, הרב, כבוד הרב, מה השעה אצלך? הוא אומר לו, 2:30 בבוקר. הוא אומר לו, למה אתה קם כל כך מוקדם? הוא אומר לו, עבוד את השם. הוא אומר, מה, כל כך מוקדם? תשען עוד 3-4 שעות, תוכל לעבוד אותו. הוא אומר, למה אתה ער? אתה התחלת לעבוד, אם אתה ער, גם אני ער. שנינו ערים. אתה התחלת לעבוד, גם אני צריך להתחיל לעבוד. יצר הרע, אתה יודעים מה, שאנחנו פותחים את העיניים בבוקר, פותחים את העיניים, מי הראשון שמדבר איתנו? יצר הרע. מה אומר לך? אל תקום. אל תקום. עוד 5 דקות. עוד 5 דקות. עכשיו זה סימן טוב או לא טוב? לא טוב. אבל גם טוב, אתה יודע מה? סימן שאתה חי. אתה מתגבר עליי. אם אין יצר הרע, אתה מת. סימן שאתה חי, חי וקיים. לכן אתה אומר, מודה אני לפניך. מלך חי וקיים, זה חזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. אז המקל הזה, תזכרו, זה חטא של חסד. אתם יודעים מאיזה מילים זה בא? זה אומר הבן יהוידע שזה בא מהפסוק, כל הנשמה תהלל יא הללויה. כל הנשמה תהלל, מה ראשי תיבות? כף היי תף. כף היי תף זה התקה. כל הנשמה. גם ב... בבובה לציון כתוב לא עזבת דורשך השם. לא עזבת צריך לכוון נגד יצר רע. סופי תיבות לא עזבת דורשך, תקה. אז הוא אומר, באמת הוא אומר שהעניין של תקה. עכשיו למה אמרנו? שאמרנו שמגילת אסתר היא הסוף של תורה שבכתב. האם אתה עושה סוף? סימה, איזה מסיבה אתה עושה? סיום מעשרת. סיום, עכשיו שמע טוב, טוב, טוב. מה, אז מה קיבלנו בפורים? קיימו וקיבלו, מה קיבלנו? איזה תורה? אבל אמרנו מגילת אסתר, תורה שבכתב, סיימת. עכשיו, מי לא רוצה שנסיים? סמך מהם. הוא לא רוצה. למה אם אתה עושה סיום, מה אתה עושה אחרי הסיום? מתחיל משהו חדש. אז אם אתה סיימת, תשמע מורי סעדיה דבר יפה.
אם סיימת את התורה שבכתב, בראשית שמות ויקרא במדבר דברים, תורה שבכתב, סיימת, מה אתה מתחיל? איזה תורה? בראשית. אבל לא, איזה תורה? לא שוב, אבל איזה תורה? תורה שבעל פה. נכון? ומה סמך מם לא רוצה? שתעשה תורה שבעל פה. אבל מה קיבלנו בפורים? תורה שבעל פה. למה עשינו סיום? עשינו סיבת סיום לתורה שבכתב, ובאנו על זה קיימו וקיבלו. שקיבלנו בפורים את תורה שבעל פה. הבנתם למה זה זכות גדולה לעשות? זכות גדולה לעשות סיום בחודש אדר. כן? שזה בחודש אדר שלנו את הסגולה. מה? נכון, לנצח אותו. אתה יודע, אני גיליתי אתמול בכולל משהו לא נורמלי. אני לא יודע, מבאתי את זה איתי, שמסיימים, איזה רב אנחנו מזכירים אותו בסיום? כמה? מה זה? כמה? 10. מי אלה ה10? הילדים של רפאפה. היו עושים כל הזמן סעודות. למה? למה? היו נותנים סעודות שימשיכו ללמוד. שימשיכו ללמוד. אתה יודע מי אלה העשרה האלה? אומרים גלגולים של 10 בני המן. הם באו לתקן. רבי, הוא אומר, מי עוד היה לו 10 ילדים? מי עוד היה לו 10 ילדים? בגמרא. וקבר את כולם. כן, אישי סערה. ישיר שתי שן שלו, רבי יוחנן. מי אלה גם כן גלגולים? שאנחנו אלה גלגולים, כל אלה, מי הבן הבכור של רפאפה? אתה יודע מי הבן הבכור שלו? פרשן דאטה. תחלקו לי את המילה לשניים. פרשן דאטה. פרש לנו את התורה. הוא הגלגול. פרשן דאטה, הגלגול של הבן הבכור של רפאפה. שרפאפה, גם שרבי יוחנן. אמרת רבי יוחנן? לא, גם רבי יוחנן, אמר, עשרה ועשרה ועשרה, כל אלה אותם גלגולים. זה מופיע בספר שבו והחלמה, במסכת קידושין דף למד ב', כן? אז הוא אומר, למה, עכשיו, למה, עכשיו, מה הגדולה של רפאפה? למה אתה עושה? כי רפאפה, יש לו 9 פעמים, תראה מחלוקת בשס, הוא אומר, זה אומר ככה, וזה אומר ככה. אתה יודע מה הוא עושה? שניהם צודקים. תרווי הוא. הוא אומר ככה, והוא אומר ככה. כמו אומר, אלה ברכות, אלה הודעות, אדון הנפלאות, בורא כל הנשמות. זה אומר, אלה אומר, נגיד את הכל ביחד. הוא אומר, הוא עושה, מה הוא עושה? משכין מה? שלום. שלום בעולם. הוא משכין שלום. עכשיו תגידו, מה המילה האחרונה של השס? השם עוז לעמו ייתן? שלום. וחרת עמו בשלום. אז הוא אומר, זה רפאפה. רפאפה. עכשיו, גילו עוד 2 מחלוקות שהוא עשה, וזה 9 ועוד, באמת תראה 9 בנים, עוד 2 בנים, אז הוא אומר 11, אבל אתה אמרת 10. הוא אומר, היה ילד אחד שמת והאחיו עוד לא נולד. הבנתם? אז היה לו 11 ילדים, אבל הילד החדש שנולד, הוא לא הכיר אפילו את האחיו המת. אז היה לו באמת 10, הוא קבר 10, ואלה הם 10 הילדים של רפאפה. לכן אנחנו באמת אומרים בעניין של רפאפה, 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 שהוא משכין שלום. ורבי יוחנן, מה הוא כתב? מה הוא ערך? אתם יודעים מה הוא ערך? את התלמוד הירושלמי. הוא, אז מה הוא גרם לנו? שנזכר או נשכח? כן, הוא אחד האורחים של תלמוד ירושלמי. הוא המורה בדור השני, הוא אבל הוא ידע את השס בעל פה, אבל הוא את הירושלמי. אבל מה הוא גרם לנו? שנזכר, נלמד תורה, ולא נשכח אותה. אז היות והם האלה של 10 בני המן, מה המן רצה? שלא נעשה סיום. איך אנחנו יודעים שזה המן? אם תיקחו שם פסוק שם על המן, לפני, לפני המן. הוא אומר, כן, מה זה לפני המן? למה כתוב את המילה לפני? תיקח את האות של לפני המן. מה האות של לפני ה'? ד'. ד'. ולפני מ'? למד. ולפני נון? מ'. לפני, הוא כתוב לפני המן. אז איזה קיבלת למד מם דלת? מה זה למד מם דלת? ללמוד, למד. אמר, תסתכל לפני המן, לא את המן, המן הוא רוצה, הוא סמך מם. כל המטרה של המן זה כמו עמלק וזה כמו כולם, בגיד הנשא, כמו סמך מם, שלא נדע תורה, שנשכח את התורה. ובאמת, באמת, הם באמת
גרמו לנו ויעקב, אז מה יעקב, למה על יעקב? תשמעו, תגידו לי שאלה, מי שעונה, כמו שאמרת, אני מבטיח לכם, בססון עושה לו קפה עם חווייג'. אם סמך מם שונא את יעקב כל כך, למה הוא לא עשה לאברהם ויצחק? למה הוא התחיל יעקב מספר 3? יש לכם תשובה? יש תשובה. להם היה ילדים שסוטים מהדרך. אז הוא נרגע, חצי נחמה. אז אני אגיד לך, אברהם מה הוא? חסד. מה יצחק? גבורה. מה יעקב? מה זה תפארת? מה הוא אומר? תיתן אמת? מה זה אמת? תורה. הוא אומר, עם חסד אני יכול לחיות. עם גבורה אני יכול לחיות. אבל עם תורה אני לא יכול לחיות. כשהוא ירם שיעקב הוא איש תורה, הוא נלחם נגד יעקב. במלוא עודו, במלוא, כי אם יעקב מנצח אותו, אין לו זכות קיום. אנחנו צריכים להבין אותו מאיפה הוא בא, כי זה התפקיד שלו. הוא שטן. השם ברא גם את השטן, הוא לא רק ברא את הזהו. אז באמת, באמת, באמת הוא בא ליעקב כדי להשכיח מאיתנו את התורה. לכן אנחנו עושים את הסיום באמת תמיד בחודש אדר. אני עכשיו הולך, הסברתי לכם את זהו. אם אני הולך לעמוד 13, אני ממשיך עם המקל. אז אמרנו, מעולם קיווינו לך זה מקל. שיצאנו ממצרים, היינו על סף ייאוש או לא? מה אתם אומרים? איזה כמה שערי תומה היינו? 49, עוד קצת ואני כבר ב-50. אז מה השם אומר, תצאו, מה אומר, מה תקחו ביד? מקלכם ידכם. עכשיו הבנת מה זה את המקלכם? אמונה בי. תאמינו בי, אם אתם תאמינו בי, זה המקל של יעקב. זה הבריח התיכון. תזכרו שתראו איך המילה מקל היא כל כך. אז הקדוש ברוך הוא אומר בעמוד 13, כן? שהוא אומר לירמיהו, לכתך אחריי במדבר בארץ הזרועה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא זוכר כל דבר ודבר שעשינו, והוא נתן לנו את התקווה. 40 שנה לא התייאשנו. 40 שנה הלכנו במדבר בלי להתייאש. בזכות האמונה בקדוש ברוך הוא. אגב, איך קוראים לחג הפסח? אתם יש לכם עוד שמות? חג האביב. חג האביב, מה עוד? חירות. מה עוד? מצות, יפה. עוד אחד שאנחנו לא למדנו בגן, חג האמונה. פסח לפי חז"ל, נקרא, אגב, צפון אפריקה, מה עושים באיסרו חג? מימונה. מאיפה זה בא? מהאמונה. שאימנו ויאמינו בשם ומשה עבדו. כן, זה יש פה כל המהות, זה להאמין. לטענה מודס סברה מן בריה? מה, אני מאבד אמונה בשם? באמונה, לכן באמת הבאנו. למה זה? יש לו שיר שלו בתוך הספר, חג הממונה. אז אני ממשיך הלאה. אני בעמוד 14 כבר. איך הוא חצה את הירדן? איך הוא חצה? עם המקל. במקלי, אז הוא אמר, נבקע ירדן, ואנחנו רואים שהוא ממשיך עם המקל ולא מתייאש. עכשיו, אני בעמוד 15, בכוח אמונה זו, נתן את מקלו בירדן, והצליח להתגבר על כל הקשיים ולבקוע את הירדן כדי שיוכל להמשיך בחיים. זאת אומרת, יעקב אבינו, למה עכשיו יעקב? הוא אבא שלנו. אז את מי יעקב מלמד, ססון, את מי יעקב מלמד לא לאבד תקווה? אותנו. הרי כמה מאיתנו מאבדים תקווה? עכשיו אתה יכול לחשוב על משפחות החטופים? דקה אחת לחשוב עליהם? האם הם מאבדים תקווה? לא. אוי ואבוי הם יאבדו תקווה. לא. רק אני מתפלל בשבילהם שיאמינו בקדוש ברוך הוא. בדיוק. לא בקסמים ולא בקוסמים ולא במקובלים מזויפים. לא. אלא להתפלל לשם, להתפלל יום יום. יום יום, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם. אשרי המאמין, בדיוק. אבל לא במרכאות כפולות. לא. כן? אז למי הקדוש ברוך הוא מתגלה? באמת, באמת, כשהקדוש ברוך הוא מתגלה ליעקב, הוא מתגלה אליו בהתחלה בסתר, אבל בסוף בנגלה. אז עכשיו, מה ההבדל בין עשיר לעני? מי יותר טוב, עני או עשיר? תשמעו, אז יעקב מתחיל בניסיון, עבר את הטסט. עבר את הניסיון, הוא אמר, אני לא מאבד תקווה. הלך עם המקל, הלך, קיבל את רחל ולאה, בנה את עם ישראל, תראו מה זה.
תגיד, שהוא יצא מלבן, הוא היה עני? לא. עשיר. עכשיו תגידו, זה ניסיון עושר או לא ניסיון? גם ניסיון. אבל איזה ניסיון הכי קשה? עני. אז באמת השם מתחיל עם יעקב, מה? עם עוני. אבל מסיים אותו? עם עושר. שוב, זה המסר אלינו, יוצא ירחו. הוא אומר, אם אין לך, קשה לך קשיי פרנסה. תסתכל אל יעקב אבינו, שהוא עם המקל בריח התיכון לא התייאש. בסוף היה עשיר בבקר, בצון, היה מולטי מיליונר, לא מיליונר, מולטי מיליונר. גם אברהם, גם יצחק, גם יעקב. אבל הוא אומר, תנו לי איזה משנה. עכשיו בוא נלך לצד הרוחני. לצד הרוחני, זוכרים, הוא התחיל ללמוד תורה בלילה, במשנה פרקי אבות, כל המקיים את התורה, סופה, סופו? הבנת עכשיו על מי זה הולך? על יעקב. הוא התחיל בלילה ולא היה לו גרוש בכיס, למד תורה בלילה, והקדוש ברוך הוא שילם לו כגמולו. שילם לו כגמולו. תראה כמה אמונה אנחנו צריכים. אני לא יודע אם אתם יודעים מי קינה, מי היה קינה ביעקב מאוד, מי היה קינה בו? המלאכים עולים ויורדים. הם עולים, מה הם רואים? את כיסא הכבוד. למדנו שבוע שעבר על כיסא הכבוד? לא, זה היה מחצית השקל. ומיד היינו צריכים. לכן הבאתי לכם את כיסא הכבוד. אתם יודעים מה חקוק על יד כיסא הכבוד? מי נמצא על יד כיסא הכבוד? שלושה אבות ודוד. לא, זה גלגלים. זה גלגלי המרכבה. אבל יש דמויות. אתה זוכר ספר יחזקאל? ארבע דמויות. נכון. מה הדמויות? אריה, נשר, מה? שור ואדם. מי הוא האדם? אדם זה... יעקב! מה הוא אומר? הנה, אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. מה יעקב? יעקב נכנס בשוק, אומר, אכן יש השם. הוא אומר, מה זה אכן? אכן זה אריה קרוב נשר. אומר, ידעתי שיש אריה קרוב נשר. אנוכי? לא ידעתי שאני שם. אבל ואנוכי, לא ידעתי. אז הוא אומר, באמת, המלאכים עלו למעלה, ראו אותו, יורדים למטה, רואים אותו. התמלאו קנאה. עד כדי כך שרצו להרוג אותו. אז תראו מה השם אומר לו, והנה אדוני ניצב עליו. ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך, ואלוהי יצחק, הארץ אתה שלך, אני שומר עליך, אף אחד לא יזיק לך. לא מלאך חבלה, ולא יסב, ולא לבן. אני שומר עליך. זה רואים איך שהאדם מתחיל. אגב, אומר, אכן, מה מילה אחרי אכן? יש. אתה מה זה יש? עכשיו, בסוף, אריה קרוב נשר. אתה יודע שבספר יחזקאל, פרק אחד אומר נשר, קרוב, ופרק אחד כתוב שור. לא תראה שור וקרוב ביחד. או זה, או זה. אז הגמרא שואלת, איך זה יכול להיות שני כתובים מכחישים זה את זה? זה קרוב או נשר? שור. באמת במקור זה שור. בי יחזקאל, אתה שומע, ססון? בי יחזקאל ביקש רחמים. הוא אומר, תוציא את השור. אין קטגור נעשה סנגור. כשאתה רואה שור, מה אתה נזכר? בעגל. הוא אומר, אין קטגור נעשה סנגור. מה הביא? קרוב. מה זה קרוב? קרוב היו. התרג'ם אומר, קרוב היו, קרביה. מה? תינוק. דמות של תינוק. תינוק, דמות של תינוק. זה הקרובים, תינוק. אז למה? אז שימו לב. אז זה בקרובים. אנחנו עכשיו בארבע דמויות. אז עכשיו הוא הכניס, אז הקדוש ברוך הוא שמע לתפילה של יחזקאל, הוציא את השור ושם את הקרוב. אז עכשיו יש כמה בני אדם? יש שניים, תינוק ואדם. גם זה אדם. אומר, לא, לא, לא. זה תינוק. מה ההבדל בין תינוק לאדם? לאדם בוגר. איזה עלייה התימנים נותנים לעלות לילד? למה שישי? זה הכי חשוב. אז למה נותנים לילד? אז מה ההבדל בין תינוק לאדם בוגר? תינוק זה שיא הטהרה. שיא הטהרה, תראו את ההבדל בין שור. שור מזכיר את העגל. לכן הוא הכניס כרוב. אז שואלים, מה יעקב? לא ראה את השור? אז הוא אומר, כן, כתוב אכן, מה מילה אחרי אכן? יש. אריה, קרוב נשר, יעקב שור.
כן? אכן יש, זה אריה כרוב נשר יעקב שור. אנוכי, אריה נשר כרוב יעקב. זאת אומרת, כיסא הכבוד יעקב נמצא שם, אתם מבינים, דמות דיוקנו של יעקב, הגמרא אומרת, זה דמותו של מי? של אדם הראשון, ויש אפילו אומרים דמותו של הקדוש ברוך הוא, עד כדי כך. אף אחד לא נאמר עליו שהוא דומה לקדוש ברוך הוא כמו יעקב. אתם מבינים איזה מדרגה היה? הרי אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. צריך להבין במהות, במהות שלו, כן? אבל זה יעקב אבינו הקדוש, שהמלאכים קינו בו. המלאכים ממש קינו בו. עכשיו אני עובר למשה, תגידו לי למה אצל משה, אני בעמוד 18, למה אצל משה כתוב מתה, לא מקל? מה ההבדל בין מתה למקל? אתם מה ההבדל? אתם זוכרים, תשמע, אתם זוכרים שעם ישראל היה במתת שערי תומה. ממתת זה חלק מהמלה מתה. עכשיו, שאדם, אם יש לך מישהו בשכונה או בבית שהוא לא בדרך התורה, מה אנחנו אומרים? נטע מהדרך. אז מה אתה עושה לו? מתה אותו לדרך התורה, נכון? זה הטעיה. ויית אוהלו, נכון? אז מה משה עשה במתה? היתה אותנו לטהרה. נתן לנו את התורה, נתן לנו מצוות. היתה, לכן משה מתקיים במתה. וזה העניין של מתה, וזה המתה של אהרון. וזה כל העניין של מתה, זה הבריח התיכון. אז הוא אומר, זה המקל הווירטואלי שיש לנו. אני הולך לעוד אחד, ממש לפני הסיום. אני בעמוד 21, חיים, אם יש לך. שמשה נלחם, המלחמה הראשונה שלנו ביציאת מצרים, הייתה נגד מי? עמלק. מי היה הרמטכ"ל? יהושע. יהושע, מה עשה משה? הלך לשחק שש בש. לא, איפה? על האבן, למעלה. לראש הגבעה. ומה היה לו ביד? מקל. המקל, זה המקל, הבריח התיכון, הוא ממשיך, גם הוא נלחם נגד עמלק עם המקל. אתם יודעים מה, תשים לב, איזה, בצבא, כשאתה מתחיל פעולה, אומרים נוע, נכון? הקשר אומרים נוע, נוע. אצל משה רבנו זה לא היה נוע, אתה יודע מה היה? צא, צא ילחם בעמלק, נכון? צא. למה צא? כמה זה צדיק א'? 91. מה זה 91 ביהדות? תגיד שאתה רואה את שם השם, זה י' ק' ו' ק'. זה נכון, זה כתיב או קרי? כתיב. אבל איך אתה קורא? א' ד' נ' י'. כמה זה י' ק' ו' ק'? 26. כמה זה א' ד' נ' י'? 65. כמה זה 65 ועוד 26? 91. שהוא אומר לו, צא לחם בעמלק, עם מי תצא? עם שם השם הגדול. צא. איזה חג אנחנו יוצאים החוצה מהבית? יוצאים? אתה חוגג במרפסת? איזה חג אני יוצא מהבית? שבעה ימים. סוכות. סוכות. מה זה סוכה? צילה דמהמנותה. תגיד לי, למה אתה צריך לראות? אתה צריך לראות כוכבים או לא? כן. חייב לראות כוכבים, לא סוכה פסולה. את מי השם הרים מעל הכוכבים? אמר לו, הבד נא השמיים הספור הכוכבים. את אברהם, אז מה הרים אותו? מעל הכוכבים. הבד זה מלמעלה למטה. אז כשאתה בסוכה, אתה יכול לעלות את הסוכה מעל הכוכבים. איך? לצאת בשם השם. תגיד לי, כמה זה סוכה? סמך וו קפה. תיקח את שתי האותיות הקיצוניות סמך ה. סמך ה זה 65. קו וו באמצע, 26. 26, סוכה זה 91. שם השם הגדול. כן? עכשיו תשמעו טוב. מוריס עדו, את זה אתה חייב להעביר למושב תרום. תגיד לי, למה השם הביא לנו את עמלק? איפה? הוא אומר, ברפידים. למה? רק הוא יודע מדברי תורה. לנסות אותך. באיזה מקום? תגיד לי, באיזה מקום הוא פגש אותנו? מה שם המקום? חרי מצרים. אבל איזה מקום? שם המקום? בכיכר דיזנגוף. ברפידים. אז מה רש"י אומר ברפידים? איפה הוא יודע? שמע, תשמע, תשמע. אתם יודעים שמחצית השקל תכפיל ב-600,000 איש, זה יוצא 10,000 כיכר כסף.
כמה המן שיחד את החשברוש? 10,000. עכשיו מה אומר עם אחד? ישנו עם אחד מה? מבוזר. מבוזר ומפורד. זה טוב לנו שאנחנו מפורדים? לא. אומר עכשיו שהם מפורדים, עכשיו לחסל אותם. לא. אם הם יהיו מאוחדים, אנחנו עבודים. המן הבין את זה. מה עשתה אסתר? מה התיקון הראשון? מה אמרה למרדכי? לך מה? כנוס את כל היהודים. אשכנזי, ספרדי, דתי, חילוני, שמאלני, ימני, את כל היהודים ביחד. זה כנגד מי? כנגד עם אחד מפוזר. עכשיו רפידים, אתה יודע איזה מילה בא? תשמע, זה יפה. רפידים בא מהמילה פירוד. נפרדנו. איזה הר אנחנו קיבלנו את התורה? למה סיני? חוץ מזה שהוא צנוע. לא, חוץ מזה, אני ידעתי שתגיד זה. אבל אתה יודע למה? מה כתוב? ויחנו ויחן. מה כתוב? ויחנו ויחן. ובשאר החניות מה כתוב? ויחנו. שהיו בתרעומת, בפרידה. למה הר סיני? ששם היו בלב אחד כאיש אחד. רבותיי, זה לא קלישה. זה לא קלישה. אתם יודעים איפה ראינו את האחדות עכשיו? לא, פה עדיין יש ישרורו. אז הם מדבר על זה, נגד ביבי, בעד זה, זה, כל... בעזה. את החיילים שלנו. אחדות. אחדות שאין כמוה. ואם אתה באחדות, מובטח לך ניצחון. אמת. אין דבר כזה, אין זה, פירוד. זה גם מה שהוא אומר, גיטיסה. זה. מה זה גיטיסה? תורה, שבת, אחדות. יפה, זה וורט יפה. מקובל עליי, קניתי. עכשיו תשמע, אבל סעדיה, חכה, תראה. זה המכה בפטיש, חכה רגע. תשמע, הוא אמרו לו, ארוך שלושה ימים במדבר, לפני רפידים, ולא מצאו מים. מה אמרו? עכשיו מה הם אמרו? היש השם בקרבנו? תגיד לי, אתה יודע, דור המדבר, עשרת המכות, רק קריאת ים סוף, רד הכל, פתאום מגיעים לאפיקורסות, יש השם. אמר, יא בן כלב, אמר לו, אתה אומר, יש השם, אמר, רשי נותן משל יפה, אבא לוקח את הילד שלו על הכתפיים, אומר, אבא, יש טופי על הרצפה, תרים לי את הסוכריה, מרים לו. אבא, קנה לי גלידה, קונה לו. אבא, קנה לי שווארמה, קונה לו. משהו מתכופף, וזה בוא על הכתפיים. פתאום עובר מישהו, אומר לו, ילד, איפה אבא שלך? מה אומר לו? אומר, אתה לא יודע איפה אני. אני אראה לך, זרק אותו, בא כלב, גנשוך אותו. מי זה הכלב? עמלק. אז עמלק מלמד אותנו, מה? שיש השם. הביא לנו את עמלק, הביא לנו את החמאס, המכה הזאת קשה להגיד, אבל מאז יצא מתוק. אז הוא אומר, יש השם בקרבנו עם עין. מתי אנחנו מוחים את עמלק? מי זה הנכד של עמלק? המן. לכן פרשת זכור תמיד לפני פורים. אז הם רוצים בפירוד, נכון? אז הוא אומר שבזאת יש השם. עכשיו תגיד לי, יש השם, כמה זה יש? 310. כמה זה י' כ' ו' כ' 26. כמה זה ביחד? 336. יפה, נכון? אתה יודע כמה זה פורים? 336. יש השם, פורים! בפורים. למה בפורים חוכמה לגלות אותו? הוא הסתר, הסתיר, הוא לא מוזכר במגילה. אפילו פעם אחת. אבל רואים אותו ברור. מי שלא רואה אותו הוא עיוור. אבל זה הסתר. אני מסיים. מה השעה? מה, אני התחלתי מאוחר. עוד שתי דקות לא תתחרט. אני הולך למלך המשיח, דוד המלך. הוא בא להתחיים עם גוליאת. גם הגוליאת, מתי הוא בא והוא מקלל אותנו? מתי? בוקר וערב. למה בוקר וערב? 40 יום. בוקר וערב, למה? מתי יהודי, באיזה פסוק הוא באמת מקבל עידוד שהשם איתו? שמע ישראל. מתי אנחנו אומרים שמע ישראל? בוקר וערב. מה עשה ימח שמו גוליאת? שלא נקרא שמע. בא דוד המלך, שומע אותו מנהץ. אומר, מה זה? מה עושים? אומר, תקבל את בת המלך, אתם יודעים, בא. עכשיו הוא אומר לשאול, אני אלחם נגדו. שאול חושב שזה בדיחה. אומר לו, מה, אתה יודע, בא אריה, ניצחתי אותו. בא דוב, ניצחתי אותו. איזה סיפור? אומר, מי יותר חזק, האריה או אני? האריה, אבל למה ניצחתי? השם איתי. מה ראה שאול? אמונה. ראה את האמונה בשם, אמר לו לך. בא לך, בא עם חמישה חלוקי אבן. אבל עם חמישה, למה חמישה? ונרתיק, כלי.
אומר כמה, אומר שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. שם הנרתיק, אחדות, שם הנרתיק, לקח את המקל, המקל של הבריח התיכון של דוד, הכניס לו במצח. למה אתה תמיד אומר שמע על המצח? נתן וניצח אותו וחיסל אותו והוריד לו את הראש. מי ייתן, ייתן השם. זאת אומרת, יש השם בקרבנו. זה דוד המלך שהוא פיצח את הראש שלו, באמת לראות את הסינוואר עם מה שמו וזכרו. אני, זה קצת גרפיטי, זה קצת גרפי, אבל תאמינו לי, אני לא אביא תמונות כאלה. אתה יודע שסרט על מה שהיה שם, אני לא יכול לראות אותו. יש אנשים שראו, הבן שלי ראה, אני לא יכול לראות. אבל אני רוצה לראות את הראש של סינוואר מחוץ לגוף שלו. בעזרת השם. זה בזכותו יבוא המשיח במהרה בימינו אמן. אמן, יישר כוח לרב יגאל,